ישנם מצבים שהאדם מרגיש סוג של עצבות, איזה דכדוך פנימי, לא טוב לו עם עצמו. למה? בגלל שמישהו נתן לו איזה מילה מעליבה, פגע בו. יכול להיות דבר אמיתי, שאמר לו שהוא לא בסדר באיזה עניין, והוא יודע, הוא צודק, עושה אותו עצוב. לפעמים זה בגלל שהוא מרגיש שהוא לא נראה כמו שהיה רוצה להיראות. מסתכל בראי, מקנה באדם אחר שיש לו יופי או צורה אחרת או חוכמה, והוא נכנס לסוג של עצבות. והוא לא שם לב שזה תרגיל של היצר הרע להכניס אותו לנעילה מרכזית של כל המערכות של השמחת חיים שלו, על ידי שהוא מעלים ממנו מידע. השיטה של היצר הרע להעלים מהאדם מידע אמיתי. כי אם האדם היה רואה את התמונה הכללית של כל המעלות שיש בו, כמו במסחר, בסוף חודש, אתה עושה מאזן, סוף שנה עושה מאזן, כמה הרווחתי, כמה הפסדתי, אז היו הפסדים, אבל בסך הכל אתה רואה שהרווחת מיליונים. גם כשאדם מסתכל על עצמו, רואה כמה שפע של טוב יש לו, כמה שפע של טוב שהקדוש ברוך הוא נתן לו. אם זה בבריאות, אם שיש לו מה לאכול, אם הוא נשוי, ילדים, משפחה, מקום לישון, חוכמה, תבונה, יכולת לקיים מצוות. יבדוק מה העיקר, מה תפל, בשביל מה באתי לעולם הזה. העולם הזה דומה לפרוסדור בפני העולם הבא, התקן עצמך בפרוסדור כדי שתיכנס לטרקלין. וכשהוא בוחן את שפע הטוב שיש לו, ואת שפע הטוב שהוא עושה, גם אם פגעו בו שהוא לא בסדר באיזה עניין, ולומר לעצמו, למה צריך להיות עצוב? אז אני אתקן. מה שצריך לתקן, אני אתקן. ואם האדם הזה הוא שליח השם לעורר אותי לדבר שלא שמתי לב אליו, בסדר. אז הוא עשה את זה לא יפה, יכול להיות. אבל בשביל זה שאני אכנס לעצבות, יתבונן על שפע הטוב שיש לו, ויהיה שמח. אומרים שפרופסור אחד לפסיכולוגיה, נתן לכל התלמידים, סטודנטים, מבחן שיעשו. נכנסו כולם, ראו על השולחן דפים הפוכים, שלא יראו את השאלות, הוא נותן אחר כך את הזמן, כמה זמן מבחן, רואים את הצד השני של הדף. ברגע שנתן הוראה, כולם הפכו את הדפים, במתח, והוא מראש מודיע להם, יש לכם 10 שניות לענות על המבחן. נבהלו איזה מבחן זה. הפכו את הדף, רואים דף לבן חלק לחלוטין, נקודה אחת שחורה. ושאל אותם במהירות, מה אתם רואים? ענו במקהלה, נקודה שחורה. אמר להם, כולכם נכשלתם במבחן. הייתם צריכים לענות דף לבן עם נקודה שחורה. למה לא ראיתם את כל הלבן? למה ישר רואים את השחור? יש לכם שפע של לבן, שפע של אור. אלא מה? מתעלמים כאילו זה לא קיים, מסתכלים רק בנקודה השחורה. וזה יסוד גדול לחיים. אדם שנכנס לעצבות, ובאמת רואה שהעצבות הזו מלווה אותו הרבה זמן, כי הוא מאוכזב מאיזה עניין של כסף שהוא הפסיד או משהו, שיקח איזה זמן, איזה שעה, ויערוך סיור בבתי חולים. יעבור במחלקה אורתופדית, יתעניין במצב של החולים שם, או במחלקה אונקולוגית, יראה מה קורה שם. אחרי שיצא, נראה אם הוא יישאר עצוב, או שיודה לקדוש ברוך הוא על שפע הטוב שיש לו. רק מרוב שטוב לאדם, הוא לא שם לב לטוב האמיתי שיש, והיצר ממקד אותו, מסתיר לו את כל המסך היפה, ממקד אותו רק בנקודה אחת שהיא קשה. אבל כשהאדם יודע שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו, חפץ בטובתו, נותן לו את הכלים שהכי מתאימים בשבילו, הוא עושה את ההשתדלות להשיג מה שהוא צריך, אבל סומך על הקדוש ברוך הוא שיוביל אותו למקום הכי טוב, בבחינת השם רואי לא אחסר. אדם כזה מגיע למזמור לדוד. דוד עם כל הקשיים שלו היה שר ומזמר, למה? כי ידע תמיד שהשם רועי לא אחסר.